מסע ליער קמיה. כתב אותו טל יוסף ויערה בר פביאן, שאני ממש, אתם כבר יודעים כמה אני אוהבת את האיורים שלה, והוא יצא בהוצאת ספרי ניב. עכשיו שנייה לפני שאני מדברת על הספר הזה, בא לי לדבר על חוויית הלקוח שלי. האמת שטל כאילו שלח לי את הספר לסקירה, אבל אם יש משהו שאני אוהבת בספרים זה מרצ'נדייז. מרצ'נדייז זה כל מיני פריטים שקשורים לספרים, שזה גם, כאילו הבוק קופסה שלי מבוססת על מרצ'נדייז, שאגב, אם עוד לא קניתם, אז אתם מוזמנים להיכנס לאתר של בוק קופסה ולהזמין את הקופסה החדשה. קיצר, אז קיבלתי עם סימניה שאני תמיד אוהבת, כאילו, בעיניי זה הרבה פעמים בסיסי לקבל ספר עם סימניה של הספר, עם כזה איור בצד השני שהוא דומה לאיור של הכריכה. אבל ההיילייט מבחינתי היה שני דברים. קודם כל קיבלתי את זה עם מדבקות, שזה כאילו התשליל הזה הרגיש לי קצת כמו אולטרסאונד, אז כאילו זה איורים מתוך הספר, מתוך דברים שקרו בספר בעצם, שבהתחלה לא הבנתי ועכשיו אחרי שקראתי את הספר אז אני מבינה. והוא הגיע גם עם גלויות, אני לא יודעת אם אתם רואים טוב, עם גלויות גם מכל מיני אירועים שקשורים בתוך הספר, שגם בהתחלה לא הבנתי ועכשיו אני מבינה. וזה פשוט מהמם, כאילו זה כבר עשה לי חשק מאוד גדול לקרוא את הספר, עוד לפני שבכלל הסתכלת, כאילו מה זה, ברור שהסתכלתי עליו לפני וזה, אבל זה פשוט עשה לי חשק לקרוא מיד את הספר ולא לחכות איתו. הספר, כאילו, כמו שאתם שומעים, ליער קמיה, זה נשמע קצת כמו לוקמיה. בעצם הספר הזה מבוסס על המסע של טל. טל היה חולה בסרטן לפני 10 שנים, היה לו לוקמיה. והספר הזה מבוסס בעצם על המסע שלו. מדובר פה על דמות שמגיעה ליער והולכת להילחם בחיות הלבנות, שזה בעצם כמו, כאילו אני, קיצר, כמו הסרטן. הספר הזה פשוט מקסים. זה גם כאילו להתמודד עם איזושהי מחלה שיש לך, אבל כאילו זה להתמודד עם קושי, ולראות איך אפשר להתמודד עם הקושי הזה, ולדעת שאפשר להיעזר באנשים, ולפעמים גם צריך לדעת לשחרר אותם, וכאילו קודם כל, מי שחולה בסרטן, זה ספר שמיועד לנוער, אני חושבת נוער צעיר, אבל גם נוער בוגר, כי בכתיבה עצמה, כאילו בשפה עצמה, איך שזה נכתב, ואני חושבת שגם ילדים שלא עלינו חולים בסרטן, או ילדים שחברים שלהם או בני משפחה שלהם חולים בסרטן, יכולים מאוד לא ליהנות מהספר הזה, אבל יכולים מאוד להזדהות עם הספר הזה ולהתחבר אליו. וגם ילדים שלא חוו את החוויה הזאת, זה איזשהו מסע להתמודד עם קושי. וזה ספר ממש חשוב וממש הכתיבה שלו וכל הדבר הזה שקורה, וגם הקריצה בסוף שהייתה מאוד חמודה והפתיעה. ספר ממש מקסים. יש פה גם בסוף טל עושה איזושהי עברה על כאילו על המסע שלו, אז זה גם יפה. הספר מלווה ביורים, וקיצר, ספר ממש מרגש, וכאילו יש פה רגעים קשים, אבל הוא מקסים. ושוב, הקטע הזה פשוט עשה לי את כל הקריאה. וזהו, בנימה אופטימית זו. תודה רבה שהייתם פה בעוד סרטון של רות אסתר סוקרת.